אדוני השר דודי אמסלם, אני רוצה להגיד לך, הידרדרת לזנות, קבעת שיא ישראלי בצביעות. הדברים שאמרת אין להם שום קשר למציאות. החוק הנ"ל הוצע ב-2001, ונכון שכל השמאל, כולל ערבים, הצביעו בעד החוק הזה. ישראל ביתנו ב-2001 הצביעה נגד החוק שמאפשר לראש הממשלה להמשיך ולהתקדם עד פסק דין חלוט. נכון שאמרנו, כל עוד חוק קיים, אנחנו מכבדים. אני יכול להגיד לך גם מדוגמה אישית. ברגע שהוגש נגדי כתב אישום כשר החוץ, באותו רגע קמתי ועזבתי. נתניהו, אותו נתניהו ב-2008 הסביר קבל עם ועדה, שזה מדובר על אולמרט, שראש ממשלה שמתנהלת נגדו חקירה לפני כתב אישום לא יכול לשמש ראש הממשלה, לא מבחינה מוסרית ולא מבחינה ציבורית. אותו ראש הממשלה שהצביע בעד החוק הזה, כל סיעת הליכוד, דודי, הצביע בעד החוק הזה שדובר על אולמרט. כל סיעת הליכוד הצביע בעד זה. עכשיו אתה מדבר על ימין, מה הקשר של נתניהו לימין? תסביר לי. איש שהחזיר חברון לערפאת, איש שנפגש עם ערפאת ואחמד טיבי בווייט פלנטיישן, חתם איתם הסכם והעביר חלק משטחי יהודה ושומרון לרשות פלסטינית. אותו נתניהו שהצביע פה בכנסת בעד ההתנתקות. אותו נתניהו שביטל פינוי חאן אל-אחמר ליד מעלה אדומים 24 שעות לפני ביצוע הפינוי. ומה פתאום, מה קשור למערכת משפטית? בג"ץ אישר פינוי חאן אל-אחמר. מי שביטל פינוי חאן אל-אחמר זה נתניהו בהוראה בכתב, אחרי שנתתי הוראה לפנות את חאן אל-אחמר. תפסיק עם הצביעות, הפכת לחסיד שוטה, הידרדרת כמו שבחיים לא תיארתי. הידרדרת לזנות, אדוני השר. אני מבקש, תפסיק לדבר שקרים, תתחיל לדבר אמת, תתחיל לדבר עובדות. תודה רבה. תודה רבה לאדוני.